שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שני, השמיני לשני, 2016. טוב, היום הירח שלנו הוא ירח חדש בדלי. כמו שאתם זוכרים בוודאי מתחזיות קודמות, כל פעם שיש לנו ירח חדש, זה זמן שבו אפשר לומר שהאנרגיות שאנחנו מוציאים ומכניסים אל עצמנו מוכתמות, ואנחנו בעצם סוחבים איתנו את ההשפעה הזאת למחזור הירחי החדש. אז מאוד לשים לב קודם כל לאנרגיה שיש בכם היום, מה שאתם מוציאים החוצה ומה שאתם מכניסים פנימה, כי יש לזה השפעה. הירח הזה בדלי הוא ירח של התחלות חדשות. כלומר, כל ירח חדש הוא ירח של התחלה חדשה בעצם. אנחנו מתחילים מחזור חדש, אנחנו מתחילים אנרגיות חדשות, ובעצם זה הופך להיות משהו אפילו חזק יותר כשאנחנו מדברים על דלי, דלי שבאופן כללי הסוג של האנרגיה דוחפת אותנו קדימה, דוחפת אותנו להשתנות, די, לעבור כבר את הישן, לשים אותו מאחור וללכת לדרך חדשה ולהשתנות תוך כדי. הרבה פעמים אנחנו הם אלו שלא מתירים לשינוי לקרות. אנחנו אומרים לעצמנו כל מיני משפטים שבעצם מקבעים אותנו למי שהיינו פעם ולא מתירים לנו להתפתח אל מי שאנחנו יכולים להיות בעתיד. לי תמיד קורה ככה וככה בחיים. העולם הזה תמיד מביא לי רק זה וזה. כל פעם שאני עושה ככה, זה מה שבסוף קורה. אני טיפוס מאוד כזה וכזה. כל המשפטים האלה, הפרדיגמות האלה שאנחנו מחזיקים אותם, כאילו הם קדושות. הרבה פעמים אין אלו שלא מתירות לנו בעצם להמשיך ולהתפתח ולהשתנות. תארו לכם שילד בגיל 4 היה אומר, אני תמיד ככה וככה. או לחלופין ילד בן 16. אז זה שאתם קצת יותר גדולים ומבוגרים עכשיו, לא אומר שהפסקנו להתפתח. תרשו לעצמכם את הגמישות הזאת, דלי מאוד מדבר על הגמישות והיכולת להשתמש בקוגניציה הגבוהה שלנו, כדי לשנות דפוסים רגשיים והתנהגותיים שיש בנו. יש היום משושה לאורנוס בשעה 12 בצהריים, זמן שבאמת עוד פעם מסייע לנו להוציא את הייחודיות והגאוניות שלנו החוצה, לחשוב קצת מחוץ לקופסה, זה נהדר, אבל החל מ-4:30 אחרי הצהריים, שזה 9:30 בבוקר בחוף המזרחי בארצות הברית, הירח הזה הופך לשחור, ואחרי זה עושה אספקטים של 150 ליופיטר ולראש דרקון. מה זה בעצם אומר? זה אומר קודם כל, מ-4:30 בצהריים כבר אפשר להוריד הילוך, ולהתעסק במה שקיים ולא בדברים חדשים, לא להתחיל דברים חדשים כשיש ירח שחור בשמיים. והאספקט הזה של ה-150 ליופיטר ולראש דרקון אומר בעצם, חבר'ה, אל תתחנו את עצמכם עד דק היום. אל תשימו את האנרגיות מפוזרות על יותר מדי דברים. תתפקסו ותשאירו רזרבות אנרגטיות. אל תגיעו להתשה בסוף היום הזה. זה יום, כמו שאמרנו, שהוא חשוב בשביל התחלות חדשות, אבל החל מ-4:30, לשים את אותם התחלות חדשות ולהתעסק בצד ולהתחיל להתעסק בקיים. עדיין, שמש מרובה למרס, זמן שצריך להיזהר בו מאגרסיות, מתאונות, מאימפולסיביות, פעולות שאינם שקולות. ונוס נמצאת בשישית לחירון בשמיים, זמן שהוא נהדר בשביל טיפול בעצמנו, טיפול בבן הזוג או בת הזוג שלנו, טיפול במערכות יחסים ונתינה בתוך מערכות יחסים באופן כללי. אז קצת TLC לאנשים שחשובים לכם. זה הזמן. תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.